ערב טוב חולון. מגש הכסף עליו נשמרת כל שבוע הדמוקרטיה הישראלית. כל אחת ואחד מכם שמגיע מכל מקום בארץ לכל גינה, פארק או צומת משדר לעולם כולו מסר אחד ברור וחזק. תנו לי את זה בתור המוזיקה הכי ערבה לאוזן בחצי שנה האחרונה. דמוקרטיה! דמוקרטיה! אני עורך דין 22 שנה, עוסק בדיני עבודה, דוקטור לפילוסופיה, מרצה באוניברסיטת בן גוריון, באוניברסיטה הפתוחה ובשלל מכללות. אלפי סטודנטיות וסטודנטים לימדתי לעמוד על זכויותיהם מול רשויות ומעסיקים שרירותיים. אני יליד חולון, למדתי בתבור ובתיכון פנחס אלון, שירתתי בצבא, משלם מיסים עד השקל האחרון, נרגש במיוחד שהוריי פה ומוריי מבתי הספר היסודי והתיכון. אני אב לשלושה, תמר, ברק וענבר, בן זוג כבר 15 שנים לרם, רופא כירורג וסגן ראש מחלקה בתל השומר. שנינו מטפלים מדי שבוע בעשרות פונים, לא פעם בהתנדבות וכפרו בונו. לא מבחינים בין אדם לאדם, בין דעה לדעה. כן, מטפלים גם במתנחלים, אפילו בפשיסטים. שמחה רוטמן, שחשב לפטור רופאים מחובת טיפול באנשים מטעמי אמונה, לא חשב שמחר גם הוא ומשפחתו אולי לא יקבלו טיפול. לפני כשבוע לשכת עורכי הדין בישראל אמרה את דברה חד משמעי כנגד חיסול הדמוקרטיה. ברוב מוחץ הצביעו אלפי עורכי דין נגד ההפיכה המשטרית. עורכי הדין הם מדגם מייצג של כלל אזרחי ישראל, אנשים שפזורים בכל הארץ ועוסקים במגוון נושאים, בהגנה על זכויות הלקוחות שלהם וכמתווכים מול בתי המשפט. עורכי הדין אינם פריבילגים, אלא נשים ואנשים שלמדו והתמחו 5 שנים ועמדו בבחינות קשות ומתישות. זאת קבוצה שמבינה דבר ושניים במשפט ובמשפטים, בפסקי הדין של העליון, במודלים של אהרן ברק. עורכי הדין הם ברי הסמכה בנושא, כשם שרופאים הם אנשי מקצוע ברפואה, מורים ומורות בהוראה, חשמלאים בחשמל, כך המשפטנים הם אנשי המקצוע בתחום המשפטים. עלינו לא עובדים הספינים, הסיסמאות והשקרים. אנחנו מבינים היטב מה מהותה של ההפיכה הנוכחית. דווקא עורכי הדין, האוכלוסייה שהכי מכירה את המערכת, כמו גם את ליקוייה ובעיותיה, או בראשם הסחבת ושופטים מותשים, הצביעו חד משמעית בעד שופטים עצמאיים, בעד שומרי הסף, נגד חיסול הדמוקרטיה. אני מנסה לדמיין את עצמי טוען טענות בפני שופט שיגיע עם עמדה מוטט לטובת אחד מהצדדים, יקרוץ לי מהדוכן, ישאל באיזה מפלגה אתם חברים, או שמראש יגיד לי, מצטער, בנושא הזה אני לא מוסמך לדון. זאת שאלה של סבירות, וכל מה שהמדינה עושה הוא סביר בבחינת ראה וקדש דברי אלוהים חיים. מה עשתה הממשלה יום לאחר הבחירות? הצביעה על ביטול לשכת עורכי הדין. בוז! בושה! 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 אם אפי נווה היה נבחר, לכולנו ברור איך היו משתפים איתו פעולה, בדיוק כמו שראינו איך הוא ממנה שופטים. זו מה שהממשלה שלכם חושבת על דמוקרטיה. אם תוצאות הבחירות לא לרוחה, בואו פשוט נבטל אותם. אבל לפני כן ננסה גם לחבל בהם. בושה!
בושה, בושה, בושה. טלי, גלית, יריב, מיקי, עמיחי, שמחה, בצלאל, אריה, חבורת הזבל המודרנית שמנסה לסדר לעצמה גם לזכות בפיס. אתם רק רוצים שופטים שלכם, מינויים פוליטיים שיכשירו כל החלטה וכל מהלך שתעשו תוך שימוש בסיסמה השקרית של משילות או ישראל השנייה, שזה כמובן שקר גמור. אתם רוצים רק כוח, כסף וכבוד, ואתם יודעים בדיוק למי. להם, לא לכם, לא יהיה. לפני כחצי שנה פתחתי את הטלוויזיה וראיתי את יריב לוין, מאפיונר ודיקטטור דה לשמטה, שמאיים עליי אישית באיומים ישירים, מפיוזים, מסית ומשקר נגדי. אני משלם לו את המשכורת בשביל שיפגע בזכויות שלי. באיזה עולם זה יכול להתקיים בכלל? ממשלה שבמקום להילחם באויבים האמיתיים, ביוקר המחיה, נלחמת בזכויות האזרחים שלה ובשופטים שלה. לא בחמינאי, אלא בביידן. לא בחיזבאללה, אלא בלהט"בים. אל תאמינו לספין שמישהו רק הזיז לנו את הגבינה. זכויות אדם הם לא גבינה, ומהגבינה הזאת אמורים ליהנות כולם. גם אתם שהייתם בעצמכם במיעוט. מאז ששמעתי את יריב מאיים עליי ישירות, מסמן לי איקס על המצח, הבנתי שזה מלחמה על הכל. זה להיות או לחדול, לא פחות. כל אחד מאיתנו שייך לקבוצת מיעוט מסוימת, בגיל, במוצא, במבטא, במצב המשפחתי, באמונה, במצב הכלכלי, בדעה הפוליטית, בצבע האור. כולנו רואים להגנה במקומות שבהם אנחנו מיעוט. כולנו זקוקים לבית משפט עצמאי. אף אחד מאיתנו, אף פעם או לתמיד, אינו הרוב. וגם אם הוא כזה בעניין מסוים, הוא מיעוט בעניינים אחרים. כולנו שייכים לתיאור הזה. כן, גם ביבי שרוצה שופטים עצמאיים ולא שופטים מטעם האופוזיציה. בתי המשפט מאזנים את כוח הרוב מול זכויות המיעוט. זה תפקידם האמיתי. אם צריך רק להכשיר את החלטות הרוב, בכלל לא צריך בתי משפט. אנחנו פה למרגלות המדיאטק, בית הקולנוע והספרייה. תחשבו שמחר יוחלט לא לאפשר הקרנת סרטים או ספרים מסוימים. רק אם מה שמוקרן במדיאטק או הספרים כאן בספרייה לא נראים למשל ליצחק פינדרוס. למשל, שהספרייה תשאיל ספרים רק על חגי ישראל, או כאלה שנכתבו רק על ידי יהודים. עילת הסבירות, שהיא העילה האוניברסלית שבה בוחנים בתי משפט את החלטות המנהל והממשלה, לא תוכל לשמש את השופטים. או תחשבו על האוכלוסייה בחולון שעלתה ממדינות חבר העמים. מחר תחליט אגודת ישראל שהגיור שעשיתם לא מספיק טוב. התוצאה, שום בית משפט לא יוכל לדון בהחלטה, כל מה שהממשלה תעשה ותחליט אוטומטית יחשב כסביר. או שהארנונה שאתם משלמים כאן תכסה את הארנונה של בני ברק. צרפו לקחת מאות חוקי האפליה והגזע שכבר הוגשו, ותראו מה יכול להיות כאן כבר מחר בבוקר. על זה אנחנו רוצים להגיד לכם, לא יקום ולא יהיה. נפלתם על הדור הלא נכון. בושה, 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 בושה. לא נהיה הכספומט שלכם. לא נהיה נעדרי זכויות רק נסיבתית ואקראית. היינו פחות מ-50% מהאוכלוסייה ביום הבחירות. לא ניתן למילת השקר משילות להחביא את המטרה שלכם, להיות דיקטטורים דה לשמטה, עבד כי ימלוך
וללא משפט. כל עוד אתם לא נוהגים בנו בכבוד במרחב הציבורי המשותף, אל תצפו מאיתנו לשמור על הכבוד הציבורי שלכם. נבייש, נבריח ונבוז לכם ולכוונותיכם הדיקטטוריות והגזעניות והשקופות בכל מקום בארץ ובעולם. מי שינסה לסלק אותנו מהזכויות הטבעיות והבסיסיות של כל אדם באשר הוא אדם, מאהבת לרעך כמוך ומכל בן אדם נברא בצלם, יסולק בעצמו. לכל זה אתם יודעים בדיוק איך קוראים. המוזיקה הכי ערבה לאוזן בחצי שנה האחרונה. תצטרפו אליי חזק חזק לקריאה הכי אפקטיבית והכי מרגשת שנשמעה כאן. מוכנים? מוכנים?